כדי להבין ולהתמצא טוב יותר באפליקציה, כדאי להכיר את מסך פרטי תקבול. כדי לראות ולערוך את פרטי התקבול של כל צ'ק, נלחץ על אותה שורה של הצ'ק. כעת, בחלון שנפתח ניתן לראות המון מידע, כמו מזהה צ'ק, המסוף שאליו הוא משוייך, מזהה העסקה, התאריך בו הופקד והסטטוס שלו. ניתן גם לראות צילום של הצ'ק מקדימה ומאחורה, ובנוסף, לבצע חיתוך מחדש אם התצלום לא מספיק מדויק עבורכם, באמצעות לחיצה על 4 פינות הצ'ק. במסך גם ניתן לאמת את פרטי הצ'ק ולערוך אותם במידת הצורך. נוכל לבחור את שיטת המסירה, הפקדה ישירה או העברה למוצר המשלים שלנו, CA3. נבחר לאיזה חשבון להפקיד את הצ'ק, ואם לא בוחרים, החשבון הראשון נבחר כברירת מחדל, ונבחר תאריך להפקדה גם עתידי. צ'קים דחויים יופקדו באופן אוטומטי בתאריך שתבחרו. ולבסוף, נוכל להוסיף הערות ולעקוב אחר שינויים שבוצעו. בהצלחה!